אני חייב לספר לכם סיפור. בשבת האחרונה, אתם כבר בטח מכירים את הילדה שלי, סיפרתי לכם עליה הרבה, על הקטנה שלי. זאת שרצה בלחיים, רצות איתה ביחד, יש לה כאלה, שתבח שמו לעד. אני לא יכול עליה, אני לא יכול על הילדה הזאת, היא מסכנה, אני קצת מתעלל בה, אני, בגיל בת מצווה אני מבקש ממנה מחילה על כל מה שעשיתי לה. והיא כבר בזמן האחרון לא רוצה לתת לי נשיקות. די, אבא, מספיק. אבא לא, אבא כן, אבא כן, ואז יש לנו ויכוח, טוב, 10 נשיקות, לא. 5. ממש, יש לנו מסע ומתן מייגע, והחיות שלה אומרות, תני לאבא נשיקות, תני לאבא נשיקות, תני לאבא נשיקות. לא, לא, שייתן לכם נשיקות, בקיצור. תקשיבו איזה דרמה, בשבת, נחה עליה רוח השם. והיא באה לאשתי, בדמעות. אמא, אני חושבת שאני צריכה לחזור בתשובה. רק אני לא מוריד דמעות כאלה. מה קרה ביתי? אני חושבת שאני לא נותנת מספיק נשיקות לאבא. כולי צבר מורות וריגושים, ואני עכשיו כבר אומר מה אני הולך לעשות לאחרי שהיא חוזרת בתשובה. שתקתי, לא רציתי להראות לה כאילו כל הכבוד שאת חוזרת בתשובה, אשרייך, אשרי חלקך, שיחקתי אותה רב יעני. ואז אמרתי לה, הדסה, בואי, בואי מאמי. בואי, בואי תראי לקדוש ברוך הוא שהתשובה שלך היא אמיתית, בואי תני לי נשיקות. מה היא אומרת לי? אבא לא עכשיו. וואי, איזה מוסר השכל עבדתי ממנה. למדתי שתי נקודות. קודם כל, דיבורים כמו חול, ואין מה לאכול. כל שנה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שנה הבאה אני אפנק אותך. שנה הבאה אני אלה טוב. נגמר ראש השנה, נגמר כיפור, ויאללה חגיגות. אבל רגע, לא הבטחת? כן, בטח, בוא עולם, אל תדאג, אנחנו נהיה בקשר בעזרת השם. ראש השנה הבאה, אנחנו עוד פעם נדבר. על מי אתה עובד, צדיק? נקודה ראשונה, נדבר עליה עוד מעט. אבל נקודה שנייה שהתרגשתי ממנה, לא נתתי מספיק נשיקות לאבא. אנחנו צריכים לחזור בתשובה, אחים יקרים, שלא נתנו מספיק נשיקות לבורא עולם. אתם יודעים כמה הוא מתאבה לשמוע אותך? ילד שלו, בת שלו, אבא, אני אוהבת אותך. אבא, תודה רבה. אבל אמיתי, לא בגלל ששמעת אותי אומר את זה, ולא בגלל שכתוב בספר להגיד את זה, לא. משהו שיוצא לך מהלב, ללכת עכשיו ברחוב, להסתכל על השמיים היפות, להסתכל על בני אדם, תודה רבה ברורה. אני אוהב אותך. נראה לכם שזה מיותר, נכון? אתם לא יודעים כמה נחת רוח זה עושה לבורא עולם. כשאנחנו זוכים לאהוב אותו אהבת אמת, זה אומר אבא שהילדים שלו סוף סוף יודעים להעריך את מה שהוא נותן להם.